מנותקים מהעם בכלל, הם לא מעניין אותם. מסים מסועה זו לכבוד 25,000 המתנדבים והמתנדבות של ידידים. הם יגידו לך ולי ולכולם פה מה לעשות. פירר חרדי חסיד בלז, חתן פרס ישראל שמעולם לא למד רפואה, הפך בעשורים האחרונים לאיש המוביל בתחום בארץ. כל פרופסור שיקבל טלפון ממנו יתייצב כמו חייל. אלה שלא אכפת להם מהעם שלנו בכלל. בחדר הזה שני בני זוג, היא תרמה כליה לאישה אחרת, הוא קיבל כליה מתורם אחר, ומי שמתווך את מעגל הצלת החיים הזה הוא הרב הבר. קוראים בתורה כל היום? לא הולכים לעבוד? לא משלמים מיסים? לא הולכים לצבא? בטלנים!